אני אור אסולין, בת שולה ושלמה אסולין מהעיר אקו, תלמידת עתידים, עמותה לצמצום פערים ולהענקת שוויון הזדמנויות, ופעילה בעמותת יוניסטרים, המכשירה בני נוער ליוזמות עסקיות וחברתיות בפריפריה, מתכבדת להשים משואה זו של יום עצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבודם של בני הנוער ותלמידי התיכון, שאינם נרתעים מלימוד משמעותי של מקצועות הליבה והמדעים, ומציבים את מדינת ישראל כחלוצה בתחומי המדע והטכנולוגיה העילית. לכבוד הדור הצעיר ומנהיגי העתיד, החולמים ליצור עתיד משותף טוב יותר, וכבר בגיל צעיר פועלים בלא לאות להגשמת שאיפותיהם. לכבוד תושבי הפריפריה, המוכיחים כי הזדמנויות אפשר ליצור בכל מקום, ובדרך למימושן מצליחים לשמור על הערכים שיצבו את דרכם. שנינו יחד מסיעים משואה זו לתפארת מדינת ישראל.